ממשלה, או ששם כאילו, שזה יותר מוחש. אתה אומר אצל העבדים או פריאל הלכה. כן, אנשים שהאגו שלהם יותר מוחשי. אין להם אגונו, כן. שזה דם, וזה צבא, וזה... מה איתם? מה אתה רוצה איתם? מה השאלה? מה איתם? זה ברח לי, אבל שנייה... מה רצית לשאול? אלה שיש להם אגו יותר גדול, מה איתם? שזה מלחמות, זה... כולם באותה בעיה. שלא רוצים להיות אלוהים. ראש הממשלה, לדוגמה, הוא עבד. למה הוא עבד? כי הוא צריך להיות לנהל את המדינה כל היום. הוא לא יכול לשמוע עליו בשקט. הוא אומר, אם אני אשאל, מה יקרה, מה זה? ובתכלס, הוא ישן פחות טוב ממך. ברמה עובדתית. הוא באמצע לילה מהירים אותו, תקשיב, קרה שמה. לא, אבל אחדות, אחדות של אומות, יש מלחמות ישראל, ויש כאילו... ישראל, ישראל, עזוב אותך, ישראל, עוד, אני אומר לך, 1,000 שנה מהיום, אין כדור הארץ, תבדוק. איזה אלף, אתה מגזם חופש. בוא נחתור על 1,000. 200. 1,000 שנה מהיום אין כדור הארץ. שב, תחכה עם השעון, תראה איך שמגיע 1,000, נעלם. בסדר, יהיה מקום אחר הרבה. אז מה זה משנה, ישראל או ישראל? יש תמיד, הראש הממשלה, איך הוא מטעה, יש לו הטעיה. תמיד כשהם מדברים, הפוליטיקה, אז הם לא אומרים, אנחנו, הם כאילו אומרים, בשביל ישראל, ישראל, כאילו הישראל הזה, הוא כאילו עושה לך הטעיה. זה כאילו יוצא לך איזה משהו, ואז אומר לך, אני בעד ישראל, הוא כאילו עושה לך הטעיות. זה מה הטעיה? תסביר, מה אני מתכוון? כאילו כולם ביחד, כאילו... כולם חושבים אותו דבר. ישראל רוצה, ישראל לא תוותר. כן, לא, ישראל לא תוותר זה מידע אינפורמטיבי. שנייה, שנייה, לא יש, יש את המידע אינפורמטיבי, מדינת ישראל לא רוצה. אבל יש את הקטע של הגאוות יחידה הזאת, כאילו אנחנו עם ישראל, אנחנו פה בשביל ישראל, איך פגעו בישראל. אין כאילו הקטע הזה, שזה סתם. הנבדלות. וכאילו ליצור הפרדה כדי לך ואני אפתוח את הבעיה. צריך לומר לך, בוא עכשיו נלחם בפיל, אבל אין פה פיל. לא, אבל אין לך עם הפיל, אבל אין פיל. הוא קודם כל יוצא לך כאילו, הוא אומר לך, אתה יודע, אתה ישראל, אתה מיוחד, אתה לא סתם בן אדם, אתה ישראל, אתה יהודי, אתה... ואז על זה עכשיו הוא אומר לך, ואני אשמור לך על ההפרדה הזאת. אבל אין משהו, אבל מלך התחילים לא צריך את ההפרדה.